אז אני הייתי שנתיים עם המשפחה בטורונטו, ומסתבר שדברים שרואים מכאן, לא רואים מקנדה. אז הבדיחה על משה רבנו, כמו שאמרנו, שהוא רצה להגיע לקנדה, ואיכשהו, רק בגלל גמגום, הוא הגיע אמנם לארץ כנען, מולדת האבות, אחרי אזור קצת, איך נאמר, עגום, היא בדיחה ישנה, אך קורט אמת בה, כי מה לעשות בנות, אלוהים נמצא בפרטים הקטנות. אז ככה, קנדה גדולה מישראל פי 452, וכללתי גם את מזרח ירושלים ורמת הגולן, מספר תושביה הגדול מישראל רק פי 4.3. המתמטיקה מראה שלכל קנדי יש פי 110 יותר שטח מלכל ישראלי, לפחות לפי מה שעד כה הספקנו לכבוש. מה שאגב מזכיר לי שאם היו עושים שם שיוך, זה לא היה נגמר בערעור, אלא בחיוך. התוצר בקנדה לשנה הוא 47,000 דולר לנפש, בישראל רק 36, שזה אומר שפשוט יש שם יותר כסף לכל אחד, לחרוץ ולטיפש. אני הייתי בטורונטו שנתיים, שם בינואר הכי חם בממוצע, זה סביב מינוס 2 מעלות, שזה קר תחת. אבל עם שמש, כלומר שטח, מים ושלום, זה כל מה שאנחנו רוצים, אז דווקא שם השמש תמיד זורחת. אבל היי, איפה זה בכלל קנדה? הרי לישראל כולם שמעו. וקנדה זה הרי שם באמריקה, לא? נו. אז כן, קנדה, אגב המדינה השנייה בגודלה בעולם, היא בצפון אמריקה, במפה מעל טראמפ. ולא, היא לא חלק מארצות הברית, and if you say this, they will jump. זו מדינת מאגרים מוחלטת, מאיפה שרק תרצו, סין, איראן, פיליפינים, קולומביה, טורקיה, על כל אחד שהגיע, היו עוד 1,000 שרצו, ובגלל זה שם, לפחות בטורונטו, באמת מקבלים את האחרים והשונים, וגם כאן בקיבוץ אנחנו גם פתוחים לכולם, אבל מקסימום אם הם צמחונים. ההמנון שלהם הוא, Oh Canada, our home and native land, משהו כמו, הוי ארצי מולדתי, והוא מושמע שם בכל בוקר בבית הספר, בלי שואה או יום זיכרון, כך סתם, באופן שגרתי. רק שהר טרשים קרח, שם בשביל למצוא צריך משקפיים, כי המים והירוק בקיץ פשוט כואבים בעיניים, אבל יאללה, בסדר, זה סך הכל גיאוגרפיה, לא מעשה ידי אדם. מה באמת שונה שם? איך האנשים? בטוח יש משהו שבשבילו הם יורקים דם. אז נכון, אתם צודקים, נתחיל מילדים, זה מתאים. הקנדים פחות יולדים, כמעט חצי מבישראל. מה עושים? מייבאים. וכשיש יום הולדת בגן, אתה רוצה להביא עוגה? אסור סומסום, בוטנים, אגוזים, והמטבח שלך לא בטוח מבחינת אלרגיה. מה, אתה משוגע? בסוף אתה מביא קאפקייק, נשמע אמנם כמו פעם, רק שמדובר במשהו עם הרבה צבע, אבל בלי ריח ובלי טעם. ולא שאין שם מאפים, יש דונאטס וביבר טייל, שזה סוג של ופל, אבל חיפשתי ולא מצאתי אפילו מנה אחת ראויה של פלאפל. ומה שבקנדה 4 איש עושים ביומיים, לפעמים בישראל 2 איש יספיקו בשעתיים. מצד שני, בקנדה נותנים לך לסיים משפט, ולא באמצע כבר אומרים לך שבעצם אתה אידיוט מוחלט. ובואו נאמר שאם חייל ירה במחבל חצי מת, ואם כדור יעשה לו בראש בור, לא בטוח אם הוא ייכנס לכלא, אבל הוא בטח לא יחשב גיבור. ואם קנדי רואה 2 דלפקי שירות, אחד עם תור, השני פנוי, הוא יעמוד בתור. איפה שרק זה לא בטוח. בתור יש יותר סיכוי. ושלא תבינו לא נכון, קנדה אוהדת את ישראל יותר ממה שאתם חושבים. ואם אנחנו אוהבים תמיד לחלק, אז קנדה הם מהטובים. ולמה חוזרים? ישראל זה הבית, אבא שלי עלה כנער אחרי המלחמה בלי יותר מדי לחשוב, לא בשביל שמישהו מילדיו בכלל יעלה על דעתו לעזוב. אז אם אתם מתעקשים איפה יש עתיד יותר טוב לילדים, הרי אנחנו בסך הכל רוצים בשקט לישון. התשובה היא שאי אפשר ממש להשוות, ומעבר לכך אל תמשכו אותי בלשון. תודה רבה.